אנחנו כבעלי עסקים ב-2024, כשאנחנו עושים שיווק, אנחנו מחפשים איפה יש תנועה. אני צריך, מה שנקרא, כחלק מהתפקיד שלי כבעל עסק, לראות איך העסק שלי תופס תשומת לב. אז במקום ללכת ולצעוק, מה שנקרא, לכולם ברחוב, "היי, אני פה", אני מחפש איפה יש לי תנועה, איפה יש תנועה של אנשים שהם יכולים להיות רלוונטיים לתחום שלי, שהם כרגע מה שנקרא נמצאים בשוק ומחפשים את הפתרון שיש לי לתת. זה לא משנה אם יש לי מוצר שאני מוכר או שירות. עכשיו אנחנו מחפשים איפה יש תנועה. ההיגיון, תשימו לב על עצמכם, כשאתם בכל רגע נתון שיש לכם זמן שהוא זמן פנוי, איפה אתם נמצאים? בתוך הטלפון שלכם, בטלפונים. אנחנו כל היום נמצאים בטלפונים, ואם אנחנו כבר נמצאים בטלפונים, אנחנו לרוב נמצאים ברשתות החברתיות. אנחנו נמצאים בפייסבוק, בטיק טוק, באינסטגרם, יוטיוב וכולי וכולי. עכשיו, כשאני רוצה לשווק את העסק שלי, אז כמו שאמרתי, אני מחפש איפה יש תנועה ואיפה יש הכי הרבה תנועה. ולכן אני צריך להשתמש ברשתות החברתיות. כי בסופו של דבר, תשימו לב, גם כשאתם צופים בטלוויזיה, ויש פרסומות, אני מקווה שאתם לא צופים עם פרסומות, אלא אתם רואים VOD, או רואים קטשאפ, או רואים נטפליקס, אבל אם אתם כבר צופים בטלוויזיה, לדוגמה בחדשות, ויש פרסומות, אז תשימו לב מה אתם עושים בפרסומות, אתם בטלפון. גם כשיש חדשות פתוחות, בואו נודע על האמת, אתם בטלפון. כשאתם בשירותים, תהיו אמיתיים רגע, אתם בטלפון, בסדר? גם כשאתם יושבים רגע במסעדה ויש איזה רגע קצת משעמם, אתם בטלפון. אנחנו כל הזמן בטלפון. ואיפה הלקוחות שלכם נמצאים? הם נמצאים בטלפון והם נמצאים ברשתות החברתיות. זה אומר שאני צריך לתקשר ברשתות החברתיות ללא הפסקה. אני צריך להיות שם כל הזמן. אני צריך ללמוד איך לתפוס את תשומת לב שם. אני צריך ללמוד מה עובד יותר ומה עובד פחות. ובסופו של דבר שם נמצאים הלקוחות שלי, ומשם יבוא הכסף שלי. ב-9-10 אנחנו הולכים ללמד בדיוק את זה. יש כנס שנקרא לפצח את האלגוריתם. איך, מה, מתי, ומה הטריקים, ומה השטיקים, בסופו של דבר, להביא תנועה, ותנועה טובה ואיכותית לעסק שלכם. אנחנו לא מפרסמים בתשלום כבר כמה שנים טובות, ורק בשבוע האחרון הגיעו מעל 300 לידים חדשים, פניות חדשות, בסדר? בלי שהוצאנו שקל. אני ממליץ לכם מאוד לבוא, לשלם את ה-97 שקלים האלה, ולבוא ללמוד א', איפה נמצאת התנועה שלנו, וב', מה אנחנו צריכים למשוך, או איך אנחנו צריכים למשוך את הלידים ואת הפניות שהם רלוונטיים לעסק שלנו, ושיביאו לנו בסופו של דבר הגדלה בהכנסות שלנו. אז חברים, נתראה בכנס, אוהב אתכם, ביי ביי.